ואנחנו אל דבר אחר. אל דבר אחר, שם מצאנו את שירו של יעקב רוטבליט, איך לרדת מן העץ. רוני וייס הלחין לנו, ורבקה מיכאלי שרה, איך לרדת מן העץ, בבקשה. מהר כמו חץ טיפסתי למעלה מהר כמו חץ עכשיו איך יורדים מהעץ איך יורדים מן העץ איך יורדים מן העץ טיפסתי למעלה מהר כמו חץ טיפסתי למעלה מהר כמו חץ מיכאלי. ערב טוב רבקה. יש לי איתנו. רבקה, אני מבין שאת אהבת את השיר הזה. שיר יפה מאוד. את השיר הזה, בעיקר מנה שהוא היה קל, ואפשר לזכור את המילים פחות או יותר. את אוהבת שירים קצרים. בזמן האחרון, עד כמה שאני זוכרת. עד כמה, יש לי בעיה. עם מה? לא לי, גם לך. כן. זאת אומרת, לכולנו. זה מחזור כזה. שמה? שלאט לאט הולכים ושורחים. זאת אומרת, קוראים לנו כל מיני דברים, ואנחנו זוכרים את האירוע ולא זוכרים את השמות, למשל. אני לא יודעת כמה, איך אתה עובר את ימי שישי. אבל אצלנו, יום שישי נגמרת כן. התוכנית, ואז יושבים מדברים, מה עשינו במשך השבוע? אומרים, הייתי בסרט נהדר עם הבמאי הזה, זה שנרצח ואחרי זה התחתן, ונולדה לו ילדה. את יודעת על מה את מדברת. אני, זאת אומרת, אני הייתי בטוחה עכשיו שתזרוק את השם, אבל אתה בטח לא טוב בשמות. ממתי את סובלת מזה? ממה? אני כבר לא זוכר מה רציתי לשאול אותך. משהו בעניין הזיכרון, זיכרון. תגידי, את נוהגת עדיין? אני זוכר שלנסוע איתך כשאת נוהגת זה מסוכן מאוד. עכשיו זה כפליים. אני נוהגת. פעם לא הייתה לך שפה משותפת עם תמרורים. את זוכרת שפעם נסענו ואת... לא, עכשיו אנחנו מדברים קבוע. כן. אני זוכר שפעם נסעתי איתך בעין כניסה ואמר, תראה, כולם באים מולי. אני לא זוכרת דבר כזה, אבל מה שאני זוכרת יפה מאוד, זה ברמזור פעם. כן. שאנחנו עצרנו, ואז אני רציתי להדליק סיגריה ולחצתי על המצית. וכשהמצית קפץ, אני נסעתי. את זוכרת, למה? אני, לפי הצחוקים, יש לי הרגשה שאתה לפחות עברת את אותו ניסיון. לא, אבל... יש כאן אנשים שמגיבים בפרופורציה לסיפור, דרך אגב. את מכירה את איציק שאולי, הבמאי של קרובים קרובים? כן. אני חושב שאת בקרוב של יכולת הנהיגה שלו. יש לו רדיו מתחת ללוח השעונים.
הוא פעם כיוון לרשת ג' וראה את המחוג מצד שמאל, אז מרוי נגמר לי הדלק, עזב את המכונית ויצא. יש פה אנשים שהם סובלים, הם שוכחים איפה התחלנו. מה רציתי לשאול אותך בעצם? בנושא של הקטע בתוכנית. אני רציתי להגיד לך משהו, שבאופן עקרוני, אני באתי בשם החברים להגיד לך שהתוכנית משתפרת, והקטע הזה, למשל עם טוביה. צפיר. תני לי לעזור לך, טוביה צפיר. כן, מה אמרתי? אמרתי, מההתחלה אמרתי. הוא עשה את אריק נחם, כי אני יוצא מן הכלל. סליחה? אריק שרון. אריק שרון זה שעושה את השירה בציבור בטלוויזיה. לא, זה שרה לשרון. שרה לשרון? היא הייתה שרה בממשלה. כן. זה שרה דורון. תודה רבה. כן, זה שרה דורון. היא אחראית עכשיו. עכשיו היא אחראית על כל בתי הספר והיא הגיעה להסכם עם סדרות המורים. לא, זה לא שרה דורון, זה שרה חינוך ויצחק נבון. בטח, יצחק נבון, הוא היה הרמטכ"ל של ששת הימים. זה יצחק רבין. רבין היה מפקד הלח"י. זה היה יצחק שמיר. יצחק שמיר, הוא לא, הוא כתב את במו ידיו, את הוא הלך בשדות. משה שמיר. משה שמיר, ועכשיו בלבל, זה משה שמיר. משה שמיר, רגע, הוא עכשיו, הוא לא מתכוון לשיר כאן עם הסטאר שמיר, משה שמיר, הם צריכים להופיע. אפרים, רבקה, רבקה, אפרים. זה אפרים קישון, הוא ממכון ויצמן. רק למכון ויצמן. סליחה, עזר ויצמן, הנשיא הראשון של מדינת ישראל. בית החיים, את רוצה לומר, חיים? חיים, אבא של ענת טופול. לא, אבא של ענת זה חיים טופול. חיים טופול. והוא קיבל את פרס ישראל בשביל כל השירים שהוא כתב ממאה צ'יז בטרון. חיים חפר, חיים חפר, זה חיים חפר. לא, לא רגע, אז מי קיבלה את הפרס? חנה זמר. חנה... נומי זמר. לא, את מתכוונת... היה פרס ישראל, נכון? לא, את לחנה שמר. לא, עכשיו את גם בלבלת אותי. רגע. מאיזה חנה? בוודאי, אני יודעת. נו, כן. חנה, זאת ש... או חנה. חנה... לא, חנה זמר, זאת שאומרת, פתוח! אני כבר, אצלי הכל סגור עכשיו, אני כבר בכלל לא זוכר, מה אני רציתי לשאול אותך? אתה רצית לשאול אותי בעצם, כן. איך יוצאים מן הבוץ? ובקשר למי רציתי לשאול את השאלה? בקשר ל... זה התחיל ככה. כן. אני אמרתי לך שלום בני, תכף שראיתי אותך, זאת אומרת, רציתי שתדע שלום מול בני. כן, לא, בטח לא, אני תכף ראיתי שאת רבקה זוהר. כן, תגיד לי, אתה תחזור לכל בוטק? זאת אומרת... אני תכף ראיתי שזה לא זוהר, נכון? זה מיכאלי, סליחה. תודה רבה לאלישבע מיכאלי. זה היוצא מהכלל.